טיפש, מה? הוא קורא לי? מבריח, אני חושבת. מבריח. יש לו בפה, יש לו בפה, והוא לא אוכל אותו וכזה. אל תיקחו לי. איך הוא מצליח גם לשרוק וגם להחזיק את זה? זה לא הוא, זה לא הוא. הם לוקחים, אוכלים בשולחן? יש עוד בשולחן? לא. אז גמרו את כל מה שיש בשולחן? גמרו את כל מה שיש בשולחן? אז זה נפל על הרצפה, זה לא יכול להיות. תמיד, נשאר עם זה בפה. אצל מי אתה נוס? אצלו. הנה, זה מצלם. מתגרדת. היא הפסיקה. איזו התגרדות מצחיקה זה היה. איזה יופי.
וסוסים גמדים. ראית איזה טיפוק? הנה חתול הלבן בא. חתול בא אליי. רואה אותו? הדרך עוד לא נקייה לגמרי, וחלק מהשביל מכוסה שלג.